אני שמח לבשר לכם שכמו שהבטחתי לאהובתי עם ביטול צו האפוטרופוס, אני מפסיק לעשן סיגריות טבק ועובר רק לסיגריה אלקטרונית. אני באופן הזה בעצם דואג לאהובתי שיהיה לה בן זוג בריא ולא מסריח, ושיהיה נעים להיות בסביבתו. אני מודה לך שהבטחתי לך הבטחה זו, ואני מודה לשכינה שאני מקיים אותה. שנהיה כולנו עסוקים בנתינה לזולת ללא תנאי, ובאהבת לרעך כמוך. שבוע טוב.